שלום, מצטרפת אלינו יושבת ראש מרץ, חברת הכנסת זהבה גלאון. שלום, אלה. את יודעת, זה די מפתיע. בשיח התקשורתי, כפי שהוא בא לידי ביטוי, נראה שיש איזושהי כניעה אדירה לשמאל. ויש כל כך הרבה מפלגות שמתביישות לומר את המילה שמאל, כאילו מדובר באיזה כללה או בושה או לא יודעת מה. והנה אתם מפלגה שלא מתביישת לומר בפה מלא, זו האג'נדה שלנו, זה מה שאנחנו רוצים, זה מה שאנחנו מאמינים. ואתם כל הזמן נתקעים בין 3-4 מנדטים. איילה, אני גאה בזה שאני בשמאל, והדבר הראשון שעשיתי כשנכנסתי לתפקידי כראשת, עכשיו אומרים ראשת מרץ. ראשת מרץ. ראשת מרץ, זה מיתגנו את עצמנו כשמאל, וקראנו לשמאלונים לחזור הביתה. אני חושבת שהשמאלונים צריכים להצביע למרץ. כשאני שומעת את הדברים של אמיר פרץ, שמסביר למה הוא עבר ממפלגת העבודה לתנועה, אז אני חושבת ששלי יחימוביץ' במובן מסוים הרוויחה את זה ביושר. כששלי יחימוביץ' אומרת שמפלגת העבודה היא לחנות אותה שמאל, זה עוול היסטורי, עוול היסטורי. לא יודעת, 45 שנות כיבוש זה עוול היסטורי, אין הסדר מדיני בלי צדק חברתי זה עוול היסטורי. עובר אמיר פרץ לתנועה. מה יש לאמיר פרץ עם אלעזר שטרן בתנועה? אמיר פרץ מגדיר את עצמו כאיש שלום, מה מחפש בתנועה הזאת בדיוק? מה לבני אשת שלום? מה לבני שמאל? אני רוצה להגיד מה קורה כאן, ואני רוצה למצב את או לתאר את התמונה. אז את אומרת שיותר טבעי שהיה עובר למרץ? קודם כל כן, אבל זו בחירה שלו, בוודאי. קודם כל כן, זו בחירה שלו. תמוהה בעיניי, אם את שואלת אותי, אבל זו בחירה שלו. מה את חושבת עליה מבחינה אתית? אני חושבת שבכלל כל מה שקרה, זה לא קשור עכשיו רק לאמיר פרץ, כל מה שקרה במערכת הפוליטית בחודשים האחרונים, כל המעברים האלה זו הזניה של המערכת הפוליטית, כל המעברים של כל האנשים, כל אחד חיפש מקום במקום אחר. אני לא אומרת את זה על אמיר, בהקשר הספציפי של אמיר. מה זה? מה זה הגול נפש הזה? יש מפלגה אחת, איילה, אי אפשר להתכחש לזה, שאין בה פורשים ואין בה מודחים, ולא חיפשנו אנשים מהגורן ומהיקב. יש לנו אנשים אידיאולוגיים, ולכן אני אופטימית גם לגבי מצבה של מרץ. היא הנותנת. לא, אז המערכת... אבל בכל זאת אנחנו נסמכים על הנתונים, ואת מציירת תמונת מצב מאוד חדה וברורה, ואת מתארת אנשים, והנה כל מיני כאלה שבאים לרגע, נכנסים בתוך שעה לפוליטיקה, זזים ממחנה למחנה, מקימים עוד פעם משהו בנוסח קדימה לשעבר, קצת ימין, קצת שמאל, קצת שחור, קצת לבן, קצת דתי, קצת חילוני, ובואו נערבב את העיסה הזאת. ונעשה נכון, ממנה משהו. אז ומרץ לא מתרוממת. אז רגע, אז במפה הפוליטית הזו מרץ מתייצבת כמפלגת השמאל הישראלית, ועכשיו משהתמונה התבהרה, יש ימין ולווייניו מימין, יש 3 מפלגות מרכז, אני מדגישה מרכז, שרבות על הבחורה, רבות ביניהן מי תהיה ראש הגוש הגדול במקום לריב עם נתניהו. המטרה שלנו היא להעיף את נתניהו מהשלטון, במקום זה שלי וציפי רבות ביניהם. אני ממש לא מבינה את זה. לכן מרץ, אני אופטימית, אני רואה את זה גם בסקרי העומק שלנו וגם בסקרים אחרים, מרץ יכולה להכפיל את כוחה ואולי יותר מזה. ואני חושבת שכשרואים את התמונה, תראי, אני שומעת אומר אמיר שהוא עבר לתנועה בראשות ציפי לבני שמדברת על שלום ועל שמאל, את יודעת, וציפי או ביבי, מה, בוחרי השמאל יקנו עוד פעם את הספין הזה? ציפי לבני פרקה את השמאל ב-2009, היא מפרקת עכשיו את גוש המרכז, אז מה, בוחרי השמאל הם אידיוטים? הם יהיו עוד פעם ציפי או ביבי? הם ילכו עוד פעם למהלך הזה? אני חושבת שבוחרי השמאל, כשהם רואים את התמונה המתגבשת, שיש מפלגת עבודה שמתעסקת רק בנושאים חברתיים ורחמנה לצלן להזכיר את הנושא המדיני, כשציפי לבני מגדירה את עצמה כאשת שלום ויושבת באולפנים, כולל אצלך באולפן, ומסבירה אחרי שברק ונתניהו וליברמן כבר חתמו על הסכם הפסקת אש, מסבירה שזה לא מספיק, שאולי צריך לשקול כניסה קרקעית לעזה, או כשעכשיו הפלסטינים הלכו לאום, אשת שמאל צריכה להביא את השיח החדש, לתמוך בדרישה הפלסטינית באום, יושבת אצלך ומסבירה שזו טעות, שלא לתמוך בזה. אז לכן יש רק מפלגה אחת שמציגה משנה סדורה, תפיסת עולם כוללת. כן. הסדר מדיני, צדק חברתי, מפלגת זכויות אדם, הגנה על הדמוקרטיה, זו מרץ, ומישהו שמאל שיבוא למפלגה הזאת. אוקיי.